הכל כלול מלבד... הלו, אבא, למה קורה חמוד? וואו, וואו, מתגייס חודש הבא, יא צעיר. איפה אתה עכשיו? תגיד, אתה עושה צחוק, אני יכול לסדר את כל זה. מה, אתה לא סומך על בן דודה שלך? אומר לך, תוך חמש קטנות יש לך תחתונים, גופיות, מכנסיים, במחיר אש. מה אני שמעתי, על מה? איזה כוכבים? טוב, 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 אני מכיר את צהל קצת יותר טוב ממך, כן? ואין מצב שצהל נותן לך לקנות את כל הדברים האלה על חשבונו. דווקא יש מצב. מתגייסים? הכירו את כרטיס הכוכבים, כרטיס הקניות הדיגיטלי לחיילי צהל. מהיום, קונים ציוד אישי לשירות ברשתות נבחרות, והכל עלינו. ייכנסו עכשיו לאתר צהל וגלו עוד. טוב, טוב, טוב. בהצלחה.